שלום חברים וחברות יקרים שלי, שלום לכולם, מה שלומכם? כאן ונוס, והיום אני רוצה להוציא לכם איזשהו מסר ולבדוק מה ההדרכה רוצה למסור לכם, אוקיי? למקום שבו אתם נמצאים נכון לכרגע, לגבי המקום שבו אתם נמצאים נכון להיום. אז בואו נראה מה המסר שלכם. ויוצא לנו כאן את השמונה גביעים. עכשיו, השמונה גביעים, כמו שאתם יודעים, זה איזשהו תהליך של עזיבה, אוקיי? זה איזשהו מסע חדש, זה איזושהי התחלה חדשה. וכאן אני באמת רואה שאתם נמצאים במקום כזה שאתם ממשיכים הלאה, אוקיי? זה קלף שבאמת יכול לתת לנו איזושהי אנרגיה שהיא קצת עצובה, אוקיי? אתם משאירים איזשהו משהו מאחור, אבל זה באמת בשביל שאתם תוכלו להשיג משהו שהוא טוב יותר. באמת בשביל שאתם תוכלו להשיג איזושהי תוצאה שהיא טובה יותר. אז אם אתם באמת שקלתם להשאיר איזשהו משהו מאחור, או לעבור ממשהו, וזה יכול להיות כל דבר, כן? זה יכולה להיות עבודה חדשה, זה יכול להיות מעבר דירה, כל מה שקשור במערכות יחסים שלכם, בכל תחום בחיים שלכם, זה האישור שלכם, אוקיי? היום אתם באמת מוכנים להתחיל את המסע החדש שלכם. זה מה שרוצים למסור לכם פה. בואו נראה מה עוד. כן, אז כמו שאמרתי קודם, יש פה איזשהו תהליך של עזיבה. אוקיי? כאן אני באמת מרגישה שאתם מקבלים פה איזושהי בהירות כזאת. אוקיי? את מתחילה לראות את הדברים אחרת. את רואה את הדברים בבירור. יכול להיות משהו שכבר לא התאים לך, משהו שכבר לא משרת אותך, איזשהם מערכות יחסים רעילות, מישהו שבאמת כבר, וזה יכול להיות כל בן אדם שנמצא בחיים שלכם. אוקיי? אם זה מישהו מהעבר שלכם, ואם זה מישהו שנמצא היום בחיים שלכם, זה יכול להיות חברים, זה יכול להיות משפחה. אתם ככה, זאת אומרת, מבחינה אנרגטית, אתם כבר מרגישים שאתם לא נמצאים באותו קו, כן? עם הבן אדם הזה, או עם הסיטואציה המסוימת הזאת שאתם נמצאים בה. ואני באמת מרגישה שאתם מתחילים לראות את זה עכשיו. וזה כנראה מה שאתם עוברים ממנו, אוקיי? מה שאתם מתרחקים ממנו. יש לנו כאן את מלכת הגביעים. זה אומר שבאמת את עושה מה שנכון לך, ואת הולכת אחרי הלב שלך, אוקיי? ויש לנו כאן את השמש, השמונה מטבעות. אני באמת רואה שאלה חיים חדשים, חברים, אנרגיה חדשה, ימים מאושרים שמגיעים אליכם עכשיו, אוקיי? נמצאים לפניכם עכשיו. אז כל מה שאתם משאירים מאחור, רק תדעו שבאמת זה לטובתכם העליונה. אוקיי? והיקום באמת מנסה להביא אתכם למשהו מיוחד, באמת במקום הדבר הזה, במקום כל מה שכבר לא משרת אתכם. את מיועדת לדברים גדולים, את מיועדת לדברים טובים, והאושר הזה באמת נמצא לפניכם. אני באמת רואה שעשיתם פה את העבודה. עבדתם פה מאוד מאוד קשה, והעבודה שלכם משתלמת לכם, אוקיי? אתם באמת הולכים לקצור פה את הפירות, והפירות האלה הולכים להיות מתוקים. אז יש פה איזשהם התחלות חדשות, איזשהם מעברים, ואנחנו באמת חברים נכנסים לחודש אלול, ואני אוהבת את החודש הזה כי זה חודש באמת של מהפכים, אוקיי? זה איזשהו חודש עם מסוגלות ככה אנרגטית מאוד מאוד עוצמתית, להתחלות חדשות, לאהבה, חודש של מעברים, יציאה לטבע, באמת תפילות שמגיעות מהלב, ההכנה הזאת, כן? לשנה החדשה שמתקרבת אלינו, ואני באמת רואה שאתם מנקים, אוקיי? אתם באמת מנקים את כל מה שלא משרת אתכם יותר, ואתם נכנסים לשנה החדשה הזאת עם אנרגיה שהיא פתוחה, אוקיי? ולא עם אנרגיה שהיא מעכבת. אז זה המסר שלכם. לכל מי מכם שהיה צריך לשמוע. יש פה התחלות חדשות, אנרגיות חדשות, אושר, שמחה, שפע, ברכה, הצלחה, ורק דברים טובים. אז זה המסר שלכם, חברים. שתהיה לכולם שבת טובה ומחבקת, נשיקות, ונתראה בפריסות הבאות.